זוג פונה אלינו, האחד אמריקאי והשני ישראלי, אבל הוא יכול להיות בעצם כל מי שאינו אמריקאי. והם רוצים להגיש בקשה לK1 ויזת אירוסין עבור בן הזוג שאינו אמריקאי. לבן הזוג שאינו אמריקאי יש ילדים מקשר קודם. והוא או היא רוצים להביא עמם את הילדים לארצות הברית. והם שואלים איזה ויזה אפשר להשיג עבור הילדים הללו. אז הוויזה שאפשר להשיג עבור הילדים הללו היא ויזה מסוג K2. ובן הזוג האמריקאי יצטרך בעצם להגיש את הבקשה הזו. חשוב מאוד לציין שאפשר להביא רק ילדים מתחת לגיל 21, ושהזוג חייב להתחתן לפני שהילדים מהקשר הקודם יגיעו לגיל 18. ואז אותם ילדים יוכלו להגיש בקשה לגרין קארד יחד עם בן הזוג שאינו אמריקאי. אני מקווה שהמידע הזה היה מועיל, ואל תהססו לפנות אלינו עם כל שאלה או הבהרה נוספים בנושא.